קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, והיום אני הולכת לעשות לכם שעת סיפור. אם אתם אוהבים שעות סיפור, אל תשכחו להירשם לערוץ מיד עכשיו וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות כל פעם שאני מעלה סרטון חדש. אז מי שלא ראה עדיין את הסרטון שלי על מה שקרה לי בכיתה ז', בעצם אני מזמינה אתכם ללכת לצפות בו, הוא יהיה למטה, הוא יהיה בסוף הסרטון. הסיפור הזה ממשיך אותו ובעצם מספר על איך הבנתי שהכל השתנה ושהמצב שלי הוא כבר לא כמו שהוא היה בכיתה ז', וכל זה קרה ביום אחד. אני חושבת שאת הסיפור שלנו כדאי להתחיל בכיתה ז', מתי שעדיין הייתי בכיתה שהייתי ממש ממש לא מאושרת בה, ובעצם היה לנו שיעור כזה שנקרא שיעור מנהיגות. עכשיו, אני נורא אהבתי את השיעור הזה, וזה היה שיעור שבעצם לימד אותנו כלים לאיך להתמודד בסיטואציות חברתיות, מקצועיות, איך להנהיג קבוצה או איך להתנהג כשאתה בקבוצה כשמישהו אחר מנהיג. אני חושבת שזה אחד השיעורים הכי חשובים שהיו לנו בכל בית ספר. זה היה שיעור שהוא היה קצת מעבר והוא לימד אותי המון המון המון. אבל כשהייתי בכיתה ז' תמיד רציתי להיות המנהיגה של היום, כי בכל שיעור היה מנהיג אחר שהוביל קבוצה, ואף פעם לא נותנים לי בעצם, אף פעם לא נתנו לי להיות המנהיגה, כי למה להם? הם לא אהבו אותי, הם לא סמכו עליי והם לא ראו שיש לי איזשהו כושר מנהיגות מיוחד, אז אף אחד לא נתן לי אף פעם להיות המנהיגה. ויום אחד ממש ביקשתי, אני זוכרת את זה, ישבתי שם, שאלו מי רוצה להיות מנהיג, אני הצבעתי, אולי אפילו הייתי היחידה שהצביעה, ונתנו לי להיות המנהיגה של הקבוצה. ובאותו היום, אני חושבת שהמשימה שלנו הייתה לעשות משהו עם ביצה שהיא לא תישבר, וצריך לעשות לה מסלול, שהיא כאילו תיסע למסלול אבל לא תישבר, בזמן מסוים, והיינו צריכים לעשות את זה כקבוצה, כשאני המנהיגה של הקבוצה, ופשוט נכשלתי בלעשות את זה. גם אני לא ידעתי איך לקחת פיקוד עליהם ואיך להגיד להם אוקיי, אתה תעשה ככה, אתה תעשה ככה, וגם הם לא ראו בי דמות כזאת והם בחיים לא היו נותנים לי לעשות את זה. הם בעצם בשנייה שהזניקו הם פשוט רצו והלכו והשאירו אותי לבד בכיתה, ואני בכיתי, אני כל כך נעלבתי. זה היה לי ממש ממש קשה, נורא רציתי להיות המנהיגה של הקבוצה, אבל בעצם מצד אחד גם אף אחד לא נתן לי, ומצד שני גם לא ידעתי איך לקחת את זה. בחיים לא נותנים לי לחלק פקודות, חצי מהילדים שם לא דיברו איתי בכלל. ועכשיו אנחנו עושים fast forward לכיתה ח', שכבר עברתי לכיתה שאני אהבתי להיות בה. והיינו בשיעור מנהיגות, ופשוט אני לא זוכרת למה, אבל אמרתי שאני רוצה להיות מנהיגה, ועוד כמה אנשים הרימו את היד, והחברים שלי בכיתה אמרו, אנחנו רוצים שאורן תהיה מנהיגה. כאילו הם ממש בחרו אותי. וזה כבר ריגש אותי, ואמרתי וואו, כאילו זאת הפעם הראשונה שכאילו אני עושה משהו כזה מאז הפעם ההיא בכיתה ז'. אני זוכרת שזו הייתה משימה ממש ממש קשה, זה היה בשטח, זה היה כאילו חוץ, לא בתוך הכיתה, והייתי צריכה להוביל את כל הקבוצה בעיניים עצומות, הם נמצאים בעיניים עצומות, אני היחידה שרואה, הייתי צריכה להוביל אותם מסלול מכשולים, בלי לגעת בהם, רק עם צלילים, בלי לדבר. והצלחתי להעביר את כולם, ניצחתי במשימה כי זה היה כאילו תחרות כזה בין שתי קבוצות. זה היה ממש הישג בשבילי, ומבחינתי זה היה ממש ממש הישג, הייתי כזה וואו כמה השתנה מאז כיתה ז', כאילו מדהים וואו. אבל זה לא היה הסוף של אותו היום, ואחרי השיעור הזה היה לנו שיעור אנגלית. בשיעור אנגלית המורה שלנו לא הייתה, חיברו אותנו לשיעור אנגלית עם מורה אחרת, שזאת הייתה המורה של הכיתה הקודמת שלי. ובעצם השיעור אנגלית שלנו היה מחובר עם השיעור אנגלית של הכיתה הקודמת שלי, והתיישבתי וראינו סרט, על טורנדואים, אני לא יודעת, אוקיי? בחושך, בסרט, כולם כבר רואים את הסרט, ומאחוריי אני שומעת איכס, תראו מי ישבה לידינו, תראו מי ישבה מאחורינו, איכס, תראו איזה תורן, איכס, תראו, אומייגאד, תראו איזה תורן, תראו איזה מכוערת, תראו איזה שם, תראו איזה פה. זה היה לי ממש קשה, זה עדיין ממש קשה לי לחשוב על זה, וזה כאילו החבורת בנים שהציקה לי בכיתה ז'. איך זה יכול להיות שהכל כל כך השתנה? אני נמצאת כרגע בכיתה שאוהבת אותי, שתומכת בי, שסומכת עליי מספיק. איך זה יכול להיות שהכיתה הקודמת עדיין מתנהגים אליי ככה? אני כבר כאילו די, די, תתבגרו כבר, יא אפסים, באמת, תתבגרו. והם ממשיכים, אני שותקת, והם ממשיכים, עד שכבר לא יכולתי יותר. אמרתי לעצמי, די אורן, אין מצב שזה ממשיך ככה, אין מצב, את נותנת לאנשים האלה להמשיך להשפיל אותך ככה, לצחוק על חשבון, אין שום מצב. החכיתי לפעם הבאה שהם יתחילו להגיד איך תראו איך זה, הסתובבתי אליהם באמצע, תחשבו שזה כאילו שיעור אנגלית שרואים בו סרט, כולם בשקט ויש חושך, אני קמה, מסתובבת אליהם ומתחילה לצעוק עליהם, יא בני תסתמו את שלכם, אני לא יכולה לשמוע אתכם יותר, תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב, אתם לא תדברו עליי ככה יותר, זה נגמר. עכשיו, אני צרחתי וכל הכיתה הסתכלה עליי, וזה כל כך היה
קשה לי לעשות את זה שפשוט התחלתי לפרוץ בבכי מיד ותמלאו לי העיניים בדמעות גדולות כאלה. זוכרת שהמורה הוציאה אותי החוצה? התחרפנתי לה בשיעור. היא נתנה לי לשבת בחוץ ולהירגע. ואחרי שבכיתי, הבנתי, וואו, כמה השתנה רק בגלל שעשיתי את השינוי הקטן הזה ועברתי ממקום למקום. כמה השתנה, כמה טוב לי עכשיו. כמה אני יותר חזקה, כמה אני יכולה לעמוד על שלי. באמת זה כל כך ריגש אותי, זה היה יום כל כך אינטנסיבי בשבילי ואני חושבת שאני אזכור אותו ממש לנצח. המסר של הסיפור הזה הוא בעצם אל תיתנו לאנשים לעשות לכם דברים כאלה. מישהו עושה לכם רע, זה לא אשמתכם. ואם אתם מאמינים ומרגישים שיש בכם משהו אבל אף אחד אחר לא מאמין בכם, אז תחליפו חברים ולא חלום. אם אנשים לא מאמינים בכם שאתם יכולים להיות מנהיגים או יכולים לפתוח ערוץ ביוטיוב או יכולים לא יודעת מה, כל מה שהוא חלום שלכם ואנשים לא מאמינים בכם, אל תחליפו את החלום שלכם בחיים. תחליפו את החברים, תחליפו את הסביבה שלכם לסביבה יותר תומכת, ואני באמת באמת אומרת את זה. ואני גאה בכם על כל צעד שאתם עושים, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, שנה טובה שתהיה לנו. אל תשכחו להירשם לערוץ אם עדיין לא נרשמתם וללחוץ על הפעמון. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי.